ה-MQ הוא כרטיס מיקרו SD שיושב בתוך קורא שמותאם ל-USB. הכרטיס עצמו ניתן לשליפה, בצורה כזאת, בעדינות. מחזירים אותו, לא שומעים קליק, הוא נכנס עד הסוף. הכרטיס מכיל מולטימדיה. כדי להשתמש בו, מכניסים אותו למחשב במערכת הפעלת חלונות לתוך שקע USB. דוחפים בעדינות. הוא מכיל פקודות אוטורן שגורמות לו לעלות לבד ברוב המחשבים, אלא אם כן אופציית האוטורן מנותקת. אנחנו בוחרים את האישור או אפשר במערכות 7 כדי לאפשר לאוטורן לרוץ. עולה תוכנה שמאפשרת לשמוע וליהנות ממה שיש בתוך ה-MQ. אפשר לנגן את האלבום ברצף, לבחור שירים, לעבור לאתר או לפייסבוק של האומן או לראות קליפים ביוטיוב. כדי לצאת מתוך המצגת עצמה, מתוך התוכנה, יש לחצן אקזיט, לוחצים וזה יוצא. כדי לסיים את השימוש, פשוט אפשר לשלוף את ה-MQ החוצה.